אמר לי לפני הרבה שנים, אדמור מפוריסו, הוא שאל אותי שאלה, אמר לי, מה זה ואני תפילה? שדוד המלך יגיד, ואני מתפלל, מה זה ואני תפילה? יש בלשון שלה, נכון, יש פועל ויש שם עצם. דוד המלך לא אומר, אני מקיים, אומר את זה בלשון של פועל, אני עושה את הפעולה של תפילה, אלא אני שם עצם של התפילה. שאל אותי, לכאורה זה לא מובן. זה אמר דבר מאוד יפה, הוא אמר, שדוד המלך מרוב המלחמות שהיו לו בעולם הזה, הוא אומר כבר, הנשמה שלו הפכה להיות בעצמות תפילה. כל שנייה ושנייה הוא הרגיש כמה הוא צריך את הקדוש ברוך הוא. אפילו שהוא לא היה אומר, לא היה בפעולת התפילה, הנשמה שלו כבר הייתה בתפילה. כל שנייה היה מרגיש כמה הוא תולי בקדוש ברוך הוא. ועכשיו זה נשמות של מבחינת משיח בן דוד, לכן עובר עלינו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.